היום הגדול הזה. יהי רצון שהדברי תורה והחיזוקים שנאמר יהיו לרפואת כל חולי עמו ישראל בכל מקום שהם. רפואת אלה שחולים מהקורונה ומשאר המחלות, השם ישלח להם רפואה שלמה, יחזיר את הנעם הראשון, ובעזרת השם יסלק את המגפה הזאת מעם ישראל. ויהיה לעילוי נשמת הקדושים הללו, ששת המיליון הקדושים הללו שנספו בשואה האיומה, אלה שנספו מהמגפה שאנחנו נמצאים בה כרגע, וכל מתי ישראל, יהי רצון שדברי תורה יהיה לעילוי נשמתם. קראנו בפרשה האחרונה, פרשת שמיני. אחרי שבעת ימי המילואים שמשה רבנו מפרק את המשכן בכל יום ובונה אותו, ביום השמיני הקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבנו לבנות את המשכן, ואז עושים חנוכת המשכן. איזה שמחה אחרי תקופה כל כך ארוכה של חודשים שעם ישראל לא יודעים האם הקדוש ברוך הוא מחל לנו על חטא העגל, האם הקדוש ברוך הוא רוצה בנו. כל יום מפרקים את המשכן ומקימים את המשכן, עד שהקדוש ברוך הוא מקבל, משה רבנו מקבל מהקדוש ברוך הוא, תבנה. עם ישראל מבינים, הקדוש ברוך הוא רוצה בנו. איזה שמחה גדולה היה לעם ישראל, מקימים את המשכן, עושים את חנוכת המשכן, ואז קורה אחת הטרגדיות הגדולות שהיו בעם ישראל, אהרון הכהן, באותו יום של השמחה של החנוכה של בית של המשכן, הבנים שלו נדב ואביהו הולכים עם מחתות, נכנסים למשכן, מקריבים אש זרה למזבח, מחלוקת מים עשו, יוצאת אש, נכנסת דרך האף שלהם, נחיריים שלהם, ושורפת אותם מבפנים והורגת אותם. ריבונו של העולם, ביום הגדול הזה, יום חנוכת המשכן, דווקא כאן אתה לוקח את שני הבני אהרון. היו גדולי העולם, זה לא היה סתם איזה ילדים, זה אהרון הכהן. זה לא פשוט, אין לנו הבנה והשגה באנשים הללו. דווקא ביום הזה הקדוש ברוך הוא לוקח אותם. אחרי שהקדוש ברוך הוא לוקח אותם, משה כמובן אהרון הכהן, שומע את הבשורה האיומה הזאת, ואיך אהרון הכהן מגיב? וידום אהרון. אהרון נעלם דום שתיקה. שותק, לא אומר כלום. אומר משה רבנו לאהרון הכהן, אומר לו, בקרובי הקדש. מה פירוש בקרובי הקדש? אומר לו, דווקא בגלל שהם קרובים לקדוש ברוך הוא, ואהובים אצל הקדוש ברוך הוא, והם היו צדיקים כל כך, הקדוש ברוך הוא דווקא על ידם רוצה לעשות קידוש השם. איזה קידוש השם? להראות, תראו מה זה, שלא משנה מי זה, לא משנה באיזה דרגה הוא, לא משנה בן של מי אתה, ברגע שעשית משהו שהוא נגד רצון הבורא, הלכת וקרשתם ערב, וקרבתם אש זרה למזבח, בלי להתייעץ עם גדולי הדור, אפילו שאתם גדולים, באותו רגע הקדוש ברוך הוא לקח אותם. ואיך אהרון מגיב? וידום אהרון שותק. אנחנו נמצאים ביום עצוב מאוד. יום שנספו בו ששת מיליון אנשים, שישה מיליון אנשים נספו ביום, בימים הללו, בתקופה הזאת של יום השואה. השואה האיומה. אנשים גדולי עולם. קדושי ישראל, ראשי ישיבות, רבנים, דיינים, לא הבחינו בין אף אחד. הרגו את כולם. למה? כי אתה יהודי. יום השואה והגבורה, איזה גבורה היה ביום הזה? גבורה יהודית. גבורה יהודית זה לא נשק, זה לא טנקים, זה לא מטוסים. זה למות על קידוש השם. אתמול שמעתי איזה מרצה אחד שהוא מספר, אבא שלו היה בשואה, היה חבר שלו שם, הם הלכו ביחד, חבר שלו הניח תפילין, תפס אותו איזה נאצי, ימח שמו וזכרו, תפס אותו נאצי ורואה אותו מניח תפילין, צעק עליו, יהודי, מה אתה עושה? הוא מהר הוריד את התפילין, שם אותם בנרתיק, אמר לו, בוא, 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 בוא. לקח אותו כמובן, לאן הוא לוקח אותו למיטה? לקח אותו לצד, לקח את הרובה, ואמר לו, יהודונצ'יק, תגיד לי בבקשה, מה הבקשה האחרונה? הם היו יפי נפש. רוצחים בדם קר ויש להם בקשה האחרונה, מעד. מה הבקשה האחרונה שאתה רוצה? היהודי מסתכל עליו ואומר לו, בקשה האחרונה שלי, תראו מה זה יהודי, מה זה גבורה יהודית. הבקשה האחרונה שלי, להניח עוד הפעם את התפילין. אומר לו, בבקשה, זה דווקא רעיון טוב. תניח את התפילין ואני ארוג אותך ביחד עם התפילין, זה מעולה. אותו יהודי פותח את הרוחסן של הארתיק, מוציא את התפילין, מניח את התפילין, אומר איתם קריאת שמה, מסיים את הקריאת שמה,
הגוי מצמיד עליו את האקדח, בא להרוג אותו. מה אומר לו היהודי? המילים האחרונות של החיים שלו. אומר לו, חייל, אתם עוד לא הבנתם שניצחנו אתכם? והורג אותו. היהודי הזה נמצא בתופת האיומה עם תפילין עליו, מספר אותו מרצה, אבא שלו עומד לידו, ליד חבר שלו, והוא אומר לו, הוא הולך למות עוד שנייה, והוא אומר לו, אתם לא מבינים שניצחנו אתכם? ככה הוא אומר היהודי הזה לחייל. ניצחנו אתכם! אתם באים אלינו ברובים, בנשקים, הורגים אותנו, לא נותנים לנו לאכול, מתעללים בנו, ואתם לא מבינים שזה גוף. זה רק גוף, זה מעבר. אנחנו, הנפש שלנו, הנשמה שלנו, ניצחה אתכם. אתם לא יכולים עלינו, אתם לא מבינים את זה? זה הגבורה היהודית. לא כוח פיזי, כוח רוחני, הקרבה שלנו לקדוש ברוך הוא. שמעתי איזה מרצה אחד גם היום, הוא מספר שהוא היה באיזה הרצאה, ובסיום ההרצאה ניגש אליו איזה אברך אחד. אומר לו אברך, הוא מספר לו שהוא גר בבת ים, הגיע לשם, קנה שם דירה, עבר לבת ים, אזור מעורב. אחרי כמה ימים שהוא גר שם, הוא יורד למטה, הוא מסתובב בכובע חליפה. היה שם איזה יהודי, יושב על הספסל בחוץ, מבוגר. הוא עובר שם לידו ואומר לו, אתה חושב שאתה יותר דתי ממני? לא הבין מה הוא רוצה. אומר לו, אני הייתי בשואה יותר דתי ממך. אבל היום, אחרי שראיתי את כל מה שראיתי, אני כבר לא יכול להאמין באלוקים חס ושלום. אתה דתי אתה? בוא תסביר לי בבקשה, איפה אלוקים היה בשואה? אז כן, האברך הזה הולך, אין לו מושג, מה, מאיפה הוא נפל עליו זה? הוא הולך ברחוב, הוא אומר, תגיד לי איפה אלוקים היה בשואה? אותו אברך היה באלה מהמקרה, מהסיטואציה הזאת, הוא לא התכונן לזה. פשוט עמד והתחיל לבכות. עומד ובוכה ובוכה ובוכה. אחרי מספר שניות הזקן הזה קם אליו, ניגש אליו, מחבק אותו. שניהם עומדים באמצע הרחוב ומתחבקים ובוכים חיות נוראות. אנשים עוברים מהצד לא מבינים. אומר, במשך כ-4-5 דקות אנחנו עומדים ומתחבקים ובוכים. אחרי הדקות הארוכות האלה שאנחנו מתחבקים, הוא הולך אחורה קצת, ממש קרוב אליי הוא עומד, והוא מסתכל לי בעיניים ואומר לי, תדע לך שאתה ענית לי עכשיו תשובה יותר מכל מי ששאלתי אותו. הלכתי לרבנים, הלכתי לאדמו"רים, הלכתי ושאלתי את כולם את אותו שאלה, איפה אלוקים היה בשואה, ואף אחד לא הצליח לענות לי, ואתה היום ענית לי על השאלה הזאת. אתה היום ברגע הזה עכשיו ענית לי על השאלה הזאת. ככה הסתיימה הפגישה הזאת. הוא הסתובב והלך. אותו אברך מספר, אין לי מושג מה עניתי לו, איזה שאלה עניתי לו. איך עניתי לו על השאלה? עמדנו, התחבקנו ובכינו? מה עניתי לו? היי רבותיי, אחים יקרים, לפעמים אדם שואל שאלה, הוא לא מחפש תשובה, הוא מחפש שיבינו אותו. אנחנו כמה שאנחנו נשמע סיפורים ונצטמרר, ונלך למחנות אושוויץ ונסתכל ונעבור וניכנס לתמונה הזאת, בחיים לא נוכל להבין מה היה שם. לא נוכל להבין את התופת האיומה הזאת, את הרוע לב שהיה להם. היה יהודי אחד, יכול להיות שהוא עוד חי, שנמצא בחוץ לארץ. הגיע לשם איזה רב אחד, כנראה לצורך איסוף כספים לישיבה שלו, משהו כזה. מנהג בני אשכנז בחוץ לארץ, שהם לא עושים ברכת הכהנים בתפילה. רק בשבתות וימים טובים. ככה יש איזה מנהג של כמה קהילות שם. הוא בא לשם, הרב הזה מגיע לאותו בכנסת. היה שם איזה יהודי מבוגר מאוד. היה איזה חג, הוא שבת, לא יודע איזה עניין, שכן אומרים ברכת הכהנים. הוא שם לב שהיהודי הזה, כל פעם שיש ברכת הכהנים, הוא יוצא החוצה. יהודי מבוגר.
הוא לא הבין את התעלומה הזאת. הוא ניגש לרב הקהילה, רב הבית כנסת, ואמר לו, תגיד, יש בזה משהו? אומר לו, אני רב בקהילה פה, וגם אני ראיתי את זה ולא הבנתי. אני שאלתי אותו. ובוא תשמע מה הוא ענה לי. אומר הרב, בוא תשמע מה סיפר לי היהודי הזה. מספר היהודי הזה, אנחנו היינו בגטו ורשה, היינו שם באושוויץ. היינו שם במחנות. והנה, לפני חג הפסח, התלכדנו כמה חברים ביחד, והחלטנו שהפסח הזה אנחנו רוצים לחגוג אותו כהלכתו כמה שאפשר. היינו קבוצה של כ10 חברים, הלכנו ממש בניסי ניסים, השגנו קמח, הצלחנו לאפות 3 מצות, השגנו איכשהו, השגנו יין. ממש, הרגשנו בעננים, לא אמנו איך בתופת הזאת הצלחנו להשיג כל כך הרבה דברים לחג הקדוש הזה. עשינו הכל בשושו, ועד ערב חג הצלחנו לאסוף מרב המצרכים לחג הקדוש, היינו בשמחה נוראה. מגיע ליל הסדר, אנחנו יושבים בליל הסדר ושרים ושמחים, כאילו אנחנו לא נמצאים בשואה, כאילו לא מחפשים להרוג אותנו, כאילו אנחנו נמצאים עכשיו בבית, בשמחה גדולה. אחרי מספר דקות שאנחנו נמצאים בעיצומו של הסדר, אנחנו שומעים צעדים, מגיע חייל נאצי ארור, נכנס אל החדר, ורואה אותנו באמצע ליל הסדר. הוא מסתכל עלינו וצוחק. אומר, תגידו לי, יהודים חצופים, מי ארגן פה את הסדר הזה? כמובן ששתקנו ולא דיברנו. אף אחד לא דיבר, כולם שתקו. ואז החייל מעצמו אומר לחבר שלי שישב לידי, סמוך אליי, אומר לו, זה אתה, נכון? הוא לא ענה לו, שתק. הוא לקח אותו ואמר לו, בוא אתה עכשיו. אני ארוג אותך ליד החברים שלך. כולם יושבים שם, מסתכלים, לא יודעים, לא יכולים להגיד כלום. החייל לוקח את החבר שלו, מצמיד לו אקדח לראש, אומר לו, מה הבקשה האחרונה שלך? אומר לו, הבקשה האחרונה שלי, אני יכול לדבר כמה רגעים עם החברים שלי? ולא תדבר. אמר להם, אחים יקרים שלי, אני כהן, ואני רוצה ברגעים האחרונים של חיי לברך אתכם בברכת הכהנים. אותו חבר הרים את הידיים ועשה נשיאת כפיים ועשה יברכך השם ישמרך, בירך אותנו ברכת הכהנים, וככה שהוא מסיים, החייל הנאצי הארור הזה מצמיד לו את האקדח והורג אותו. אומר אותו יהודי, לא אכלנו לשכוח את הרגע הזה, איך נפרדנו מחבר שלנו בברכת הכהנים שהוא בורך אותנו. כל החיים זה הלך איתי. אחרי שעברנו את השואה, היה לי מאוד קשה לחזור ליהדות. ניסיתי להתנתק, ניסיתי לברוח מהמצוות, לברוח מהקדוש ברוך הוא. כל פעם שבאתי לעשות איזו עבירה או איזה משהו, אותו חבר בא לי מול העיניים ואני שומע באוזן שלי, תברך השם וישמרך, ולא אכלתי. וזה מה שהחזיק אותי והחזיר אותי בחזרה לאבא לשמור תורה מצוות. בזכותו, בזכות החבר הזה, הוא לא הבין שאני בזכותו נשארתי מאמין באלוקים, כי אני שומע את זה עד היום. ותגיד לי אתה רבי יהודי, כך הוא אומר לרב הקהילה שם ששאל אותו, תגיד לי הרב, שאני בא לפה בבית הכנסת ואני רואה את הכהנים עולים ושומעים, באותו רגע כל כולי אני בצמרמורת ואני רואה את חבר שלי עומד וצועק לנו בדם האחרון של חייו, יברך השם וישמרך. נראה לך שאני מסוגל לשמוע את זה? הוא בורח החוצה, הוא לא מסוגל לשמוע את זה. עד היום, עברו עשרות שנים, וברוך השם, שומר תורה מצוות. זה גבורה יהודית רבותיי בשנייה האחרונה של החיים שלו, מה הוא רוצה? הוא רוצה להניח תפילין. והוא אומר לו, ניצחתי אותך, כי אתה לא יכול להרוג את הגוף, את הנשמה שלי, את הגוף אתה יכול להרוג. יום השואה והגבורה, הגבורה זה לא טנקים רבותיי, אחים שלי יקרים. הגבורה זה הקרבה לקדוש ברוך הוא. זה אף אחד לא יכול לקחת מאיתנו את האמונה. אף אחד לא יכול לקחת מאיתנו את הקרבה לקדוש ברוך הוא. אף אחד לא יכול לקחת מאיתנו את האמונה שלנו בבורא יתברך. ואיך אנחנו מאמינים? וידום אהרון. אהרון הכהן מלמד אותנו בשעה ששני בניו נלקחים ביום השמח של הקמת המשכן, של חנוכת המשכן, הקדוש ברוך הוא לוקח את שני הבנים שלו, ואיך הוא עושה? שותק. איפה אלוקים היה בשואה? וידום אהרון. היהודי הזקן הזה בוכה איתו,
כמה דקות, והוא אומר, ענית לי על התשובה. הוא מחפש שנבין אותו. את הקרבה שהיה להם לקדוש ברוך הוא, אף אחד לא יכל להבין את זה. אם הקדוש ברוך הוא היה לוקח בשואה, לא 6 מיליון, 5 מיליון, היו שואלים איפה אלוקים היה בשואה? אם הקדוש ברוך הוא היה לוקח 2 מיליון, היו שואלים איפה אלוקים היה בשואה? אם הקדוש ברוך הוא היה לוקח 0.5 מיליון, היו שואלים איפה הקדוש ברוך הוא היה בשואה? באיזה מספר היו מפסיקים לשאול איפה אלוקים היה בשואה? אף אחד לא יכול לענות לזה, נכון? אפילו יהודי אחד שלוקחים אותו ורוצחים אותו על לא עוול בכפו רק בגלל שיהדותו, זה נורא והיום. אז אין למה שאלות על הקדוש ברוך הוא, כי כל מה שהוא עשה טוב ומטיב הוא עושה. אין לנו שום אפשרות לדעת למה הקדוש ברוך הוא עשה, וזה לא המטרה שלנו להבין למה. המטרה שלנו היא לשתוק ולהבין, ריבונו של עולם, אני מבין שאני לא מבין אותך. כמו שאמר אותו אדמו"ר לתלמידים שלו, אמר, לא הייתי רוצה לעבוד אלוקים שאני מבין אותו. אם אני מבין אותו, הייתי עושה רק בגלל שאני מבין אותו. שאני לא מבין אותו ואני עושה, זה דבר גדול. זה אמונה. אם אני מבין רק בגלל שאני... אם אני עושה רק בגלל שאני מבין, זאת אומרת שאני לא עובד את הקדוש ברוך הוא, אלא אני עובד את ההבנה שלי, פשוט אני מבין שזה ככה צריך להיות. אבל אם אני עושה, שאפילו שאני לא מבין, נעשה ונשמע, זאת היא אמונה אבסולוטית. אין לך רשות לערער אחריו, אין לנו את האופציה, אין לנו את הכלים להבין את הקדוש ברוך הוא, כמו שמביאה הגמרא, שאדם לא יכול להבין את דעת רבו אפילו אחרי 40 שנה. אולי הוא יבין את דעת רבו. אומרת הגמרא, דעת רבו אחרי 40 שנה, דעת הקדוש ברוך הוא, זה אולי אחרי 120 נזכה להבין. אז אנחנו לא יכולים להבין דעת, למה הקדוש ברוך הוא עשה ומה עשה. ואנחנו רואים בקורונה הזאת, אנחנו רואים גדולי ישראל שנפטרו, רואים את היום, השיבה של רבי אליהו בקשי דורון, זכותו תגן עלינו, שהיה ראשון לציון, קודש קודשים, גדול בישראל. ממה הוא הלך? מהקורונה. איך זה יכול להיות? זה תורה וזה שכרה? וידום אהרון. גדולי ישראל שנפטרו בגיל 36, 48, הרמח"ל, האריז"ל, נפטרו במגפה. איך? אין לנו הבנה, אין לנו מושג. אנחנו צריכים להאמין בקדוש ברוך הוא באמונה בלי שאלות. אנחנו צריכים להאמין שכל מן דאביד רחמנא לטב אביד, שכל מה שהשם עושה, הכל לטובה. בדורות הראשונים, בזמן הנביאים, הקדוש ברוך הוא, ברגע שהאדם היה עושה עבירה, הוא יודע שהוא הולך לקבל מכה. הוא מבין, אצל הנביאים זה היה נבואות ביהושע, שופטים, מלכים, עשרות מקרים שהמלך, כמה שהיו רשעים, אחיו וכל אלה, הם ידעו שברגע שהם עושים עבירה, הוא יודע, הוא מחכה לפצצה שהוא הולך לקבל. היום יש לנו הסתר פנים. כביכול, אנחנו נמצאים, אין לנו שום דבר, אנחנו לא שומעים כביכול, אדם שלא מתבונן, טוב, טוב. אנחנו לא מבינים, לא יודעים מה קורה. והנה, הקדוש ברוך הוא הביא לנו את הקורונה הזאת. למה? הוא רוצה לראות איך אנחנו מגיבים. הוא רוצה לראות אחרי תקופה שהיה הרבה דברים שאנחנו צריכים להתחזק בהם בעם ישראל. הקדוש ברוך הוא כנראה רצה לעורר אותנו ומביא לנו את הדבר הזה בשביל לעורר אותנו. בואו תשמרו מה זה גבורה יהודית. בשואה היומה, שני גדולי ישראל, לא זוכר את שמם, שבאו אליהם, בא איזה עשיר אחד גדול, לשאול אותם בשאלה דחופה, באמצע תופת השואה. מה השאלה שיש לו לשאול בזמן המפחיד הזה? בואו תשמעו מה זה גבורה של יהודי. אחים יקרים, אותו יהודי עשיר גדול, הולך לשני גדולי ישראל ואומר להם, רבותיי, יש לי שאלה. מה השאלה? יהודי יקר. אמר להם, תדעו לכם, אני עשיר גדול, יש לי נכסים, יש לי כסף, לא חסר לי כלום. הבן שלו הכניסו אותו לרכבת באושוויץ, והוא בדרך למשרפות, עוד לא, הרכבת עוד לא יצאה לדרך, העלו אותו למעלה, יש שם כמה שעות עד שהיא תצא לדרך. הוא היה מאוד מקושר, כמו שאמרנו, עשיר גדול, והוא היה בקשר עם הקצין שם. אחד הקצינים שם. אומר להם הרבנים, הגעתי לקצין שם, אני מכיר אותו, והוא אמר לי, תשמע,
תביא לי סכום כסף מסוים, אני משחרר את הבן שלך. לא חסר לי כסף, כמו שאמרתי, הכסף עליי פה בכיס. אבל מה שאני יודע, רבנים יקרים, אני יודע שברגע שהוא ילך לקחת את הבן שלו, אותו חייל שאחראי שם על הרכבת, הוא חייב לתת דוח כמה ילדים הוא שם שם באותה הרכבת, ואם יחסר שם אחד, לא יעבור על זה בשתיקה. וברגע שהוא יוריד את הבן שלו, הוא יצטרך להשלים שם עם ילד יהודי אחר. רבנים יקרים, האם מותר לתת לאותו קצין כסף שהוא ייתן לו את הילד בחזרה, אבל במקום זה הוא צריך לקחת ילד יהודי אחר ולשים אותו למוות או אסור? איזה שאלה מפחידה. אבא מבקש, יש לו את כל האופציות לקחת את הבן שלו. תראו מה זה, בן אדם בתופת יכול להציל את הבן שלו ממוות, בנו יקירו, והוא בא לשאול את הרב, יש לך כסף, יש לך קשרים, מה אתה בא לשאול את הרב? גבורה יהודית. היי, הרבנים מסתכלים עליו ואומרים לו, יהודי צדיק, יהודי קדוש. היי, כמה אתה גדול. תדע לך שהדם של הבן שלך לא יותר חשוב מדם של ילד יהודי אחר. לכן אסור לך לשחרר את הבן. אותו יהודי מנשק את הידיים של הרבנים והולך לכיוון מסילת הרכבת. הוא מגיע ממש כחצי שעה לפני שהרכבת צריכה לצאת לדרך. הקצין רואה אותו, אומר, נו, הבאת לי את הכסף? אומר לו, איפה הילד? לא, שמתי לך אותו בקרון הראשון ליד החלון. ליד החלון, שם הקרוב, אני אבריח אותו, הכל בסדר, תביא את הכסף. אומר לו, אפשר לראות אותו? אומר לו, בטח. הוא הולך בצעדים מדודים לכיוון הקרון הראשון. הילד רואה אותו. אומר לו, אבא, באת לקחת אותי? אבא, באת לקחת אותי? הוא מסתכל עליו, הוא תופס לו את היד. הוא נשק לו את היד, עוד פעם הוא חוזר לקצין. הוא אומר, נו, תביא את הכסף. הוא אומר, אני יכול להגיד לו כמה מילים? הוא לא, כן. הוא חוזר עוד פעם לשם, מתקרב סמוך לרכבת, מוציא את הראש של הילד מהקרון, שם על הכתפיים שלו. אומר לו, בן שלי, אבא אוהב אותך. הוא לא, אבא, אתה לוקח אותי. אומר לו, תדע לך שאני אוהב אותך. היי, אחים יקרים, תראו מה זה גבורה. הוא יכול להציל אותו. הוא נפרד ממנו בבכי קורע הלב, הילד חוזר בחזרה לקרון, ואבא מסתובב והולך. הוא עומד בצד, רואה איך הרכבת נוסעת, הוא יודע שהבן שלו הלך. אחים יקרים, זו גבורה יהודית. יש לך קשרים, יש לך כסף, תציל את הבן שלך. מה, הבן שלי, הדם שלו יותר גדול יותר מדם של ילד אחר? אולי המוכן. זו גבורה יהודית, אחים יקרים. זו גבורה יהודית. האמונה, הביטחון בקדוש ברוך הוא. לא הגוף, הנפש הקשורה לאבא שבשמיים. אנחנו רואים עכשיו יהודים, עשרות אלפים סובלים בעולם. מיליונים, כשתיים וחצי מיליון כבר חולים. אנחנו לא מבינים דרכי השם. אנחנו מבינים שהקדוש ברוך הוא רוצה בקרבתנו. אבא רוצה שנצעק אליו, אבא! די, אנחנו רוצים את הקרבה, רוצים אותך, רוצים להתקרב אליך. אנחנו מבינים שלא התנהגנו בסדר, אנחנו לומדי התורה, לא החילונים. לא התנהגנו בסדר. מזמן התפילות דיברנו, לא התפללנו כראוי, ברחנו מהתפילה, עשינו טובה שהתפללנו, שלמדנו, למדנו קצת וברחנו, דיברנו, פטפטנו, לא עשינו מצוות כראוי. זלזלנו בחבר הקדוש ברוך הוא מרחיק אותנו מהחברים, שם אותנו בבית. אנחנו מבינים, לא מחפשים אשמים, כל אחד להסתכל על עצמו איפה אנחנו אשמים. זה גבורה. לא להסתכל איפה השני אשם, איפה אנחנו אשמים. וזה המסר של היום הגדול הזה, יום השואה הזה, להמשיך את המורשת של עם ישראל. דווקא עכשיו להמשיך את הגאווה היהודית, לא מפחדים מאף אחד. להמשיך את המסורת של התורה והמצוות, להמשיך את הקרבה לקדוש ברוך הוא, במיוחד במצב שאנחנו נמצאים בו כיום. להגיד ריבונו של עולם, די, אנחנו רוצים אותך. רוצים גאולה, רוצים משיח, רוצים תורה, רוצים מצוות. רוצים להתקרב אליך.
וידום אהרון. זה מה שאנחנו צריכים. הקדוש ברוך הוא לקח את הקדושים האלה שנהרגו על קידוש השם. אדם שנהרג על קידוש השם, הוא מגיע להיכלות בשמיים גבוהות מאוד שאין לנו שיג והשגה בהם, שלא יודעים בכלל להבין בדברים הללו. אבל אנחנו צריכים לדעת שהם נהרגו על קידוש השם, אנחנו צריכים לחיות על קידוש השם. מה יותר קשה, אחים יקרים? לחיות על קידוש השם או למות על קידוש השם? למות על קידוש השם, השם ירחם, זה זוועה, אבל לכאורה זה כמה דקות וזה נגמר, ואדם עולה לשמיים. לחיות על קידוש השם זה הרבה הרבה יותר קשה. לחיות על קידוש השם זה כל יום, כל רגע, כל שעה וכל שנייה. עוד ניסיון, ועוד ניסיון, ועוד ניסיון, ועוד ניסיון. כל רגע נתון שאדם מקיים תורה ומצוות ודבק בקדוש ברוך הוא, הוא חי על קידוש השם. כל רגע נתון שאדם מתגבר על היצרים שלו, על הניסיונות שלו, הוא חי על קידוש השם. כל ראייה שאדם נמנע לראות, לחיות על קידוש השם. כל שבת, כל תפילה, כל תפילין, זה להמשיך ולחיות על קידוש השם. זה הרבה יותר קשה מלמות על קידוש השם. הם זכו ומתו על קידוש השם, אנחנו צריכים להמשיך את המורשת שלהם ולחיות על קידוש השם. וגם שיש דברים שאנחנו לא מבינים אותם, זה לא מפריד אותנו מאבא שלנו חס ושלום. שהקדוש ברוך הוא להביא אותנו לידי ניסיון ולא לידי ביזיון. לא מרוצים, לא בניסיונות ולא בשכרם, אבל יש מצבים שאנחנו צריכים להגיד וידום אהרון, לשתוק. שיבה של גדול בענקים של רבי ליאור בקשידורון. וידום אהרון, מה יש להגיד? כזה גדול בישראל הלך ממה? מהקורונה? אין לנו סוג ושיח. נפטר יהודי, ראש ישיבה, בין 48 עם 14 ילדים, יש לנו הבנה מה זה? מה הרצון של הקדוש ברוך הוא בזה? אין הבנה בזה. אלוקים פתרונים, הקדוש ברוך הוא טוב ומטיב לכל, אנחנו רואים חצי תמונה. ידוע הגמרא, מסכת מנחות, שהקדוש ברוך הוא עלה לשמיים, הקדוש ברוך הוא, שמשה רבנו עלה לשמיים, הקדוש ברוך הוא יראה לו דור דור ודורשיו, דור דור ורחמיו. הקדוש ברוך הוא מראה לו דורות על גבי דורות, עד שהוא מגיע לדורו של רבי עקיבא. הקדוש ברוך הוא מראה לו את הדור של רבי עקיבא. משה רבנו מסתכל ורואה מה זה הדבר הזה, גדול העולם. הוא אומר לו, כזה צדיק יש לפניך, תנה תורה על ידו. משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, תיתן תורה לעם ישראל על ידי רבי עקיבא, על מה צייבת אותי? כמו שאומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא, משה רבנו הולך ויושב בשיעור של רבי עקיבא. שומע דברי התורה מפי רבי עקיבא, אומרת הגמרא, משה רבנו לא מבין כלום מהשיעור. מה זה הדבר הזה? חלשה על דעתו? אומר, כזה גדול יש לך? עד שרבי עקיבא אמר, שאלו אותו שאלה, ואמר הלכה למשה מסיני. באותו רגע שמשה רבנו שמע את זה, שמח. אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו לקדוש ברוך הוא, הראת לי כבודו, הרי למיטתו, גדול בענקים, הקים את התורה כולה, איזה תורה, איזה קודש קודשים, תראה לי איך הוא מת. כולנו יודעים את הסיפור של רבי עקיבא, שלקחו אותו וסרקו את בשרו במסרקות של ברזל. לקחו אותו וקילפו לו את האור שלו במסרקות של ברזל. קשרו אותו בזנב הסוס וגררו אותו ברחובות, שכל כולו עד שהוא מתפורר, והוא צעק, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. וככה יצא נשמתו. אמר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, זו תורה וזו שכרה? גדול בענקים כזה? זה מה שמגיע לו לקום בצורה כזאת? ככה זה המוות שלו, בכזה אכזריות נוראה? אמר לו הקדוש ברוך הוא, שתוק! ככה עלתה במחשבתי. לכאורה, מה זה התשובה הזאת? זה תשובה? מה זה שתוק ככה עלתה במחשבתי? תענה תשובה לקדוש, תענה תשובה למשה רבנו. היי, תשמעו אחים יקרים, אומר המגיד, מדובנה משל נפלא. כמה זה ייתן לנו הבנה על כל המצב שאנחנו נמצאים בו. אומר המגיד, מדובנה, היה מלך אחד שהיה לו בת יחידה שהגיעה בשעה טובה לפרקה, מצאו לה חתן,
מתאים ויעל לבת המלך, בוודאי שעושים את האירוע הגדול ביותר בהיסטוריה. במדינה שלו עושה את הדבר הגדול ביותר, משקיע את המרב. המלך רצה לעשות לעצמו חליפה $1,000,000. אמר, אני שופך, תביאו לי את החיית הטוב ביותר. באמת מצאו חיית, חיית לוקח את המידות. אומר לו, מה אתה רוצה? אומר, אני רוצה את הבסט של הבסט של הבסט. אומר, שמה, זה עולה הרבה. אומר, אני מלך, לא חסר לי כלום. אומר, טוב, אני צריך חוץ זהב, אני צריך יעלומים, אני צריך... אומר, תכין, תעשה לי רשימה, קח ספר, קח כסף, תתחיל לעבוד. כמה עולה? לא משנה כמה עולה, סע, לא חסר. הולך אותו חיית, מכין את החליפה הזאת במיומנות רבה, מגיע כמה ימים לפני החתונה, והוא בא למדידות, למלך, להראות לו איך יצא. מגיע אל המלך, מלביש את המלך, המלך מבסוט, וואו, איזה יופי, איזה דבר, יצירת מופת של ממש. המלך קורא לשרים שלו וליועצים שלו, אומר להם, נו, איך החליפה? אומרים לו, תשמע, באמת משהו משהו, אבל כל מקום צריך להיות תנודני כזה שחייב להפריע לאווירה. שר האוצר של המלך. אומר, אדוני המלך, באמת יצירת מופת. אבל יש לי שאלה קטנה. החיית הזה גנב. למה? לא, תשמע, תקעו לך מטר ושי בה. לפי הפירוט פה אני רואה שהוא לקח 4 מטר בד. 20 מטר חוט זהב. לפי הפירוט פה, הוא לקח גם חבילה של כסף עבור עבודה שלו, וגם לקח חומרים בשווי כמה מאות אלפים, אם לא יותר, לכיס שלו. תראה, כולך כזה קטנצ'יק, איפה נכנס 4 מטר בד? אומר המלך, מסתכל על החיית, אומר לו, מה? החיית צוחק. לא, מה אתה צוחק? אומר לו, אדוני המלך ירום עודו, שרים שלך נפלאים, יכול להיות שזה מבין באוצר, זה מבין כלכלה, זה בחקלאות, לא יודע במה כל אחד בתפקיד שלו, אבל בחייתות הם בורים ועמי ארצות. תסביר את עצמך. אומר לו, אדוני המלך, זה שאתה גובה מטר ושי במטר וחצי, זה לא אומר שהבד צריך להיות מטר וחצי. יש לך היקפים של הידיים, של הרגליים, של הבטן, יש ביטנות, החוטים, זה לא חוט לפי הגובה שלך, חוט, יש לו את ה... את הדרך שלו, זה לוקח מטראז'ים. שר האוצר צועק, אדוני המלך, שטויות, גנב. אומר החיית, אדוני המלך, אין לי בעיה, אני מוכן פה ליד כולם, אני לא הולך לשום מקום. לקחת פורם, ובתוך 10 דקות אני פורם לך את כל החליפה, שם לך את כל הבדים, מסדר לך אותם, עם כל השקית שהבאתי פה של השיריות, תחבר אותם, תראה אחד לאחד, על המילימטר, סנטימטר, אפילו לא פחות, את הבת שלקחתי. אבל תדע לך, אדוני המלך, אם תרצה עוד חליפה, זה חומרים חדשים, זה עבודה חדשה, הכל מההתחלה. ואני לא יודע בכלל אם אני אספיק לעשות לך את זה סמוך לחתונה, אני לא יכול להתחייב לך, אבל אין לי בעיה. אמר לו אותו מלך, עזוב, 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 הכל בסדר, קח מה שמגיע לך, ולך חיים טובים ושלום. אומר את המגיד מדובנה, הקדוש ברוך הוא שאמר למשה רבנו, שתוק! עוד מילה אחת ואני אחריב את העולם, זה לא היה איום, זה היה תשובה. כשמשה רבנו ראה איך רבי עקיבא נפטר, הוא לא הבין את זה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, שתוק, אתה רוצה תשובה? עוד מילה אחת, אני מחריב את העולם. בשביל להראות לך למה רבי עקיבא נפטר בכזאת טרגדיה נוראה, אני צריך להחריב את כל העולם כולו, ומההתחלה להראות לך את כל ההשתלשלות של העניינים, הנשמות והגלגולים והעניינים, עד שרבי עקיבא ולמה הוא נפטר בצורה כזאת. משה רבנו הבין ושתק. אז אם משה רבנו הבין שהוא לא יכול להבין את המיטה של רבי עקיבא, אנחנו יכולים להבין משהו? בורים והמרצות לא יודעים בקושי לקרוא, אנחנו יכולים להבין בניסה ונפלאותיו של הקדוש ברוך הוא. אם הקדוש ברוך הוא עושה משהו, אנחנו לא יכולים לדעת מה התיקון שלו, למה זה כך קרה ואיך זה קרה ולמה זה קרה. הכל הוא יודע, והוא יודע לעשות את זה טוב, הצד הטוב ביותר. אחים יקרים, אנחנו צריכים להתחזק בימים הללו, ימי ספירת העומר. ימים גדול, כל כך גדולים, 724,000 תלמידים שרבי עקיבא נפטרו, כמעט 730 נפטרים ביום, זה דבר מטורף. היום אנחנו, השם ירחם, מבינים את זה, שומעים את זה בארצות שמתים שם קורונה. תחשבו, 730, כ-730 נפטרים ביום, לא אנשים פשוטים, לא מזלזל באף אחד, אבל תנאים, שהוא הולך ברחוב ורואה מישהו מת, אומר לו, קום לך הביתה, הוא הולך הביתה. כמה תורה יכלה להיות לנו, והקדוש ברוך הוא לקח אותם. למה?
הוא לא רוצה תורה שאין בה כבוד הדדי. לא זלזול. לא נהרגו אלא שלא נהגו כבוד זה בזה. לא כיבדו כראוי. לא זלזלו חס ושלום. הקדוש ברוך הוא רוצה איתנו עכשיו, כאן, ימי ספירת העומר. הימים של הנגיף הזה שהקדוש ברוך הוא ייקח אותו. יום השואה היום, להתבונן, להבין שהקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו ננהג כבוד אחד בשני, נעריך אחד את השני, נאהב את המצוות, נכבד את השבת, את התפילין. אחים יקרים, גם יהודי לא שומר תורה מצוות. כל יהודי יושב בסתר עליון, כל יהודי שחס ושלום יש לו צערה, הוא יודע לאן לגשת, לבית המדרש, לרבי שמעון בר יוחאי, לכותל המעברי שלצערנו, כל זה סגור עכשיו. עכשיו גם אין לאן לגשת. יהודים רחוקים מתקרבים עכשיו, אין יהודי רחוק. כל יהודי יודע איפה נמצא הקדוש ברוך הוא. כל עם ישראל אוהב את הקדוש ברוך הוא, יש קומץ רעשני שזה הערב רב, שהם אוהבים כביכול לדבר בשם כל עם ישראל, אבל חס ושלום זה שטויות והבלים. רוב מוחלט של העם, אוהב את התורה, אוהב את המצוות, רק קשה לו. הוא יודע שאם הוא יאמין ואם הוא יגבה את זה, אז מחר הבוקר צריך להניח תפילין ולשמור שבת. והוא לא רואה את עצמו שם עכשיו. עלינו לקרב את האחים שלנו, לקרב את הקרובים לנו ושאינם קרובים לנו. כל אחד ידאג להימנע מלשון הרע, להימנע מרחילות. לא רוצה לשמוע, לא שומע, לא מבין, לא יודע, לא רוצה. לא שומע כלום. ורצון שנזכה בעזרת השם, כולנו, בקרוב וקרוב, גם עם השישה מיליון האלה שכולם יקומו בתחיית המתים, גדולי ישראל, כל שנפטרו בקרוב וקרוב לראות את ישועת אלוקנו ונזכה בעזרת השם. בביאת גול צדק, בעזרת השם בניסן יגאל ובניסן עתידים להיגאל. וכן יהי רצון ונאמר אמן ומשלח רפואה שלמה בעזרת השם הקדוש ברוך הוא לכל הרפואים, לכל החולים, לכל מי שזקוק לישועה, הן נפשית, הן כספית, לא פשוט בכלל המצב היום. ונזכה בעזרת השם לגאולה שלמה. אמן ואמן. רבותיי, מי שרוצה להצטרף להלכה יומית שאנחנו עושים בלינדר כל יום, או לחיזוקים שמדי פעם מעלים, לבודאי יש את החיזוקים של מורנו ורבנו, מחזקים מאוד, אין לכם מושג. זה גם איש להרחיב לעזור ולהרחיב ומה חזק. הדברים האלו, לפעמים אתה לא נגיש, במיוחד עכשיו שאין לך, אתה אומר, מה לי, אני אדבר עם יהודי רחוק, מה, איך אני אקרב אחרים? זה בדיוק העניין. עם הכלים האלה שיש לנו היום, אנחנו יכולים לחזק את עם ישראל. עם סרטון קצר של 2-3 דקות ביום שאתה מקבל, שאת מקבלת אחותי יקרה ואת מעבירה אותה הלאה לחברה, לחברים, למשפחה, היום קבוצות בוואטסאפים וכל המדיה המטורפת הזאת, בשנייה אתה יכול להגיע למאות אלפים. אין לך מושג, אולי מזה שאתה עשית העברה והעברת את הסרטון, אולי בזכותך ישמור שבת, יניח תפילין, היא תתחזק בצניות. יבואו לך בשנה, יגידו לך, אתה יודע, בזכותך, בן אדם שאמרת, אני בחיים לא דיברתי, אני בקושי מתבייש לדבר, כן? אתה עבר את הסרטון. בזכותך, אישה התחילה לשמור שבת, לשמור צניות, לשמור תרת משפחה, אתה יודעת מה זה? ממה? מסרטון של 2 דקות ביום, 3 דקות ביום, קצר. אבל חודר. הקטן שכזה יכול להביא אותך לשמוע עוד דברים, את מי שתעביר אליו, לחזק ולהתחזק. כל אחד יעשה מאמץ עכשיו, ברגע זה שהוא שומע, יתחבר לסרטון היומי, ב-050-909-1520, 050-909-1520, לרשום, מצטרף, תקבלו סרטון יומי, והכי חשוב, לא לשמור לעצמכם. לא לשמור לעצמכם, שמעתי, נהניתי, היה מחזק, אתה היה מענה. שחז השם לא יתבע עלינו, יש לך את הכלי הזה. אתה לא הולך לדפוק בדלתות, כמו עם מחשמה ממיסיונרים, באים מחוץ לארץ לדפוק בדלתות בשביל להטביל יהודים לנצרות. אתה לא הולך לחבר שלך לקרוא לו לשולחן שבת, בוא תשב ותראה מה זה שבת. עם הכלי הפשוט הזה, אתה פשוט עושה העברה, מעביר לבני משפחה, חברים, כל יום. פותח קבוצות עם עצמך. עם החברים הסובבים אותך, מעביר לקבוצות, למקומות, מעלה לסטטוסים, מעלה, לא מבין כל הכלים על הפייסבוק, העניינים, איפה שיש לך מקום שאתה נמצא שם, תעלה. ואתה לא יכול לדעת, את לא יכולה לדעת איזה זכויות יכולות להיות לך, לנו, לכולנו, בעזרת השם, נזכה בקרוב לגאולה שלמה, אמן ואמן, חזקו ואמצו.